היי כולן, איזה כיף שחזרתם לצפות בסרטון בערוץ שלי. אז היום יש בשבילכן המדריך על הלוק הזה שעליי כמובן. מדובר במין מאושן סגלגל, אבל בהיר, לא משהו מאוד כאילו חזק, אבל הוא כן מודגש וכן כאילו יש משחק של צבעים מאוד מאוד יפה. הלכתי גם על שפתון אדום בשפתיים כי הרגשתי שזה מתאים ללוק הזה. רציתי לוק שהוא סוג של לוק לשטיח אדום, או לוק שהוא מאוד מאוד יפה לערב. פשוט זרמתי עם האיפור. למען האמת, הרעיון ללוק הזה בכלל הגיע לי מצללית חדשה של מייקאפ גיק שקיבלתי לא מזמן. צללית ספארקל מהממת, סגולה בעירה. זו שנמצאת על האף-אף שלי כרגע. וממש רציתי להשתמש בה וניסיתי לחשוב איך יהיה הכי יפה לשלב אותה. אז יצא לי מין כזה סמוקי סגול שהיא בעצם המרכז שלו. והיא הופכת הלוק הזה למין לוק יותר רך ולא סמוקי סגול כהה. אז אם בעצם אני אתכן לדעת איך יצרתי את הלוק הזה, פשוט תישארו איתי ותמשיכו לצפות. מילאתי את הגבות שלי מבעוד מועד והשתמשתי בדיפ רו פומד של אנסטסיה בגוון אש בראון. אני עוברת לפריימר לעיניים וזה של אורבן דיקי, אני נמחת אותו על כל האף-אף וגם מתחתיו. אני עוברת לצעית המהממת הזו של מייקאפ גיק, אני אשאר לכן את שמה ממש בתיבת המידע. ואני מטשטש אותה בשקע העין וממש מטשטש אותה גם כלפי חוץ וכלפי פנים. אני ממש ממש מטשטשת אותה כמה שיותר, אני רוצה שהיא תהיה כמה שיותר מאושנת. ואני מטשטשת אותה גם עם מברשת זוויתית מתחת לעין. משום מה זה יצא כאן שהצבע יצא קצת טיפה שונה, יכול להיות שאני מברשת אותה טיפה מלוכלכת לפני כן, אז תסלחו לי. אני עוברת אחר הצללית הכהה הזו, גם היא של מייקאפ גיק, ואותה אני מטשטשת בשליש החיצוני של העין בשקע, כדי להעמיק עוד יותר בעצם את כל המראה המאושן הזה, ולתת משחק של צבעים. אני עוברת לצללית קרם הזו של מייבילין, קולור טאטו, ואני מניחה אותה על כל האף-אף שלי עם מברשת כזו שטוחה. אני מניחה אותה באזור שבו עדיין לא הנחתי שום צללית, שזה ממש במרכז האף-אף. כעת אני עוברת להשתמש בספרי של Urban Decay, כדי שאני אוכל לקבע צללית שתבוא לאחר מכן. אני משפריצה אותו ישירות על מברשת, ואז אני ממש עם המברשת מניחה אותו בתפיחות קלות על האף-אף שלי. ואני עוברת להשתמש בצללית הספארקלר המהממת הזו של מייקאפ גיק, שגם את שמה אני אשאיר לכן בתיבת המידע. ואני גם בתפיחות עם אותה מברשת בדיוק מניחה אותה על האף-אף שלי. שימו לב, אני לא מניחה אותה על הכל איפה שזה, אני מניחה אותה ממש עד לשקע העין, על האף-אף עד לשקע העין בתפיחות, כדי שזה ידבק כמה שיותר טוב והיא תהיה כמה שיותר פיגמנטית והיסטרית. אני עוברת עכשיו הצללית המהממת הזו של מייקאפ גיק ואני עושה איתה הערות בעצם הגבה וכמובן גם בשיא הפנימי של העין. אני מנגבת את הכל ומנקה את כל הנצנצים שנפלו לי מהצללית מהפנים, מאוד מאוד חשוב. ואני עוברת לריסים, אני מדביקה כמובן את דמי וויספיז של ארדל האהובים עליי בעולם. למאסקרה אני כמובן משתמשת בלסנס אשואל של מייבילין. אני עוברת לפריימר הזה של מלווילס ואני מורחת אותו על כל הפנים שלי, הוא מהווה לי בסיס מושלם לאיפור ואני מתמקדת בעיקר באזור ה-T. למייקאפ אני משתמשת באינפוליבל של לוריאל כדי לתת לעצמי כיסוי כמה שיותר ככה רציני, כפי שאתן יכולות לראות יש לי אדומיות רצינית בפנים בשלב הזה, ואני מורחת אותו בעצם בעזרת מברשת השיניים או המברשת האובלית של סבוקלם. זה רק המריחה הראשונית, אתם תראו בהמשך שאני אטשטש אותו עם ביוטי בלנדר. ואני עוברת לקמופלאז' של מלווילס כדי לחסות עוד יותר את האדמומיות בפנים, בעיקר בצידי האף, על גשר האף, טיפה מעל הגבה וגם שמתי קצת בסנטר. אני עוברת לקונסילר הזה של נארס ואני בעצם פשוט מניחה אותו באזור של הקונסילר מתחת לעיניים שלי כדי לטשטש כהויות. ואת הכל אני מטשטש עכשיו בעזרת הביוטי בלנדר של ביוטיקר. כן, היא ביוטי בלנדר ממש ממש טובה, והגעתי למסקנה שמה שאני חייבת לעשות לאחרונה זה לעשות את כל הבסיס ואז לטשטש אותו בעזרתה, וזה פשוט עושה את הכל מאוד מאוד פלאולס, גם את המייקאפ, ופשוט חוסך עבודה מאוד מאוד ועושה את הכל פשוט קל. אני עוברת לפודרה ואני כמובן עושה את שיטת האפייה עם הפודרה הזו של מלווילס. אז אני שם מתחת לעיניים, על גשר האף, קצת במצח, בסנטר, ובצידי הפנים.
אני עוברת לברונזר ואני משתמשת בצ'וקולד צולל של Too Faced. וזאת המברשת המהממת הזו של Real Techniques, כאילו אחת הטובות שהיו לי להצללות ולברונזר, ממוצעה עליה בחום. אני עושה כמובן גם על האף קצת הצללה וגם במצח. אני כרגע מעיפה בעצם את כל הפודרה שנאפתה על הפנים טוב טוב. וסומק, כמובן שאני הולכת על הסומק האהוב עליי לאחרונה, זה של אורגלס, ואני אשאיר לכם את השם שלו בתיבת המידע. ולשימר, אני הולכת להשתמש בשימר הבהיר ביותר משימר הפיצה של אופרה, שהוא פשוט אין, הוא פשוט גלו וגלם בקטע מטורף, הוא פשוט מושלם, אין לי מה להגיד עליו. כמובן גם קצת הגשר האף ועל השפתיים כדי לתת כזה נפח מהמם בשפתיים לפני השפתון. לשפתון אני משתמשת בשפתון הזה של אופרה בגוון אדום בוהק ומושלם, שפשוט זרם לי להשתמש כאילו בלוק הזה כדי שהלוק הזה יצא יותר כאילו גלמי ווואו כזה. כן, גם עיניים מוגזמות אבל גם שפתיים מוגזמות, I like it. אז זה הלוק הסופי, אני מאוד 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 מקווה שנהנתן מהמדריך, שלמדתן ואהבתן את מה שעשיתי. אם יש לכן שאלות, אני כאן לתכן על כל שאלה. רשימת המוצרים המלאה שהשתמשתי בהם מחכה לכן ממש עכשיו בתיבת המידע. אם אהבת את הסרטון, אני כמובן מאוד מאוד אשמח שתפרגנו לי בלייקים, וכמובן תרשמו לערוץ שלי בכפתור סאבסקרייב באדום שנמצא ממש למטה, כדי שתוכלו לקבל התראות על סרטונים נוספים שיעלו בהמשך, ובכלל תצטרפו למשפחה שלי. זהו, אז אנחנו כמובן נתראה בסרטון הבא. המון המון תודה שצפיתן, אוהבת מלא. מואה.